שלום וברכה, מסכת שבת, דף י"ט עמוד א'. אומרת הגמרא, תנו רבנן, נותנים מזונות לפני הכלב בחצר, נטלו ויצא, אין נזקקים לו. החצר היא כמובן רשות היחיד, מותר לך לתת מזונות לכלב שלך, שאתה מצווה על מזונותיו, מותר לך לתת לו את המזונות, אם אתה רואה אותו פתאום לוקח את האוכל ויוצא מהחצר אל רשות הרבים, אין לך שום בעיה עם זה, זה לא נקרא שאתה מוציא את האוכל, אין נזקקים לו שיוציא. כיוצא בו, נותנים מזונות לפני הנוכרי בחצר, נטלו ויצא, אין נזקקים לו. אגב, יש כאלה שלומדים מכאן את זה שעניי עובדי כוכבים, גם מותר עלינו לפרנס אותם בצורה כזאת או אחרת. אבל מה החידוש במקרה הזה? גם הנוכרי לא חייב במצוות, ואין שום בעיה שהוא ייקח את האוכל מרשות הרבים, יחיד אל רשות הרבים. מה חידשה כאן הגמרא? אומרת הגמרא, הטו למה לי? אומרת הגמרא, היימך. מה עוד אתי? מה אומרת הגמרא? היי רמי עלי והי לא רמי עלי כמש מעלן. אומרת הגמרא, טוב, בכלב אתה חייב לתת לו מזונות, כיוון שמזונותיו מוטלים עליך, הוא שלך ואתה חייב לתת לו מזונות. אז אולי לא חייבים לתת בחצר, גם אם הוא יוציא אותם החוצה. אבל על הנוכרי שאתה בסופו של דבר אינו מחויב לתת לו כפי שאתה מחויב לתת לכלב שהוא שלך ומזונותיו מוטלים עליך, אז אולי יהיה אסור לתת לו בחצר כדי ואתה יודע שהוא ילך ויוציא את זה החוצה. אומרת הגמרא, כמש מעלן שלו, מותר לך לתת גם לנוכרי, למרות שמזונותיו אינן מוטלים עליך, שהרי הוא לא שלך, בכל זאת מותר לתת לו אוכל גם אם אתה יודע שהוא יוציא את זה החוצה. תנו רבנן, לא יזכיר אדם כליו לנוכרי בערב שבת. ברביעי ובחמישי, בימים רביעי ובחמישי, מותר. כיוצא בו, אין משלחים אגרות ביד נוכרי בערב שבת. ברביעי ובחמישי, מותר. מה הדין הזה? אנחנו למדנו בשיטת בית הלל שמותר להתחיל מלאכה ממש בערב שבת, כדי שהיא תמשיך ותלך כל השבת כולה. למה כאן, גם לפי תוספות, כפי שהוא מפרש כאן, זה גם לשיטת בית הלל, אסור לתת לנוכרי בערב שבת אגרות או להזכיר את כליו לנוכרי. למה כאן זה אסור ובשאר הדברים שלמדנו מותר? אומר תוספות, כדי שלא יחשבו שהוא נהנה משכר שבת. בסופו של דבר הוא מזכיר את הכלים ונהנה משכר של שבת. לכן, אומרת הגמרא, זה נראה כאילו הוא נוטל, סליחה, שכר שבת. הוא נוטל שכר מהמלאכה שנעשית בשבת. לכן עדיף להזכיר את כליו, או צריך להזכיר את כליו, בימים רביעי ובחמישי, שלא יחשבו שהוא נוטל שכר בשבת. על מלאכה שנעשית בשבת. אומרת הגמרא, אמרו עליו על רבי יוסי הכהן, ואמרי לה על רבי יוסי החסיד, שלא נמצא כתב ידו ביד נוכרי מעולם. אמרו עליו שהוא לא נתן אף פעם כתב משלוח דואר אל נוכרי, כדי שהוא לא ילך איתו בשבת, עד כדי כך היה מחמיר, מעולם לא נמצא כתב ידו ביד של נוכרי, כדי שהוא לא יעביר את זה בשבת. תנו רבנן, אין משלחים איגרת ביד נוכרי ערב שבת, אלא אם כן קוצץ לו דמים. קוצץ לו דמים, הכוונה היא שהוא בעצם מסכים איתו מראש על הסכום, נותן לו את הסכום, או קוצץ לו, לא צריך לתת לו, אומר לו, אתה תקבל כך וכך על השליחה הזאת. מעתה ואילך, הנוכרי עושה את זה בשבילו. הוא עושה את זה למענו, לא עושה את זה למען היהודי. ולכן הדבר הזה מותר. עכשיו, יש מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית שמאי אומרים כדי שיגיע לביתו. ובית הלל אומרים כדי שיגיע לבית הסמוך לחומה. עכשיו אנחנו לא מבינים על מה הם חולקים, אמרנו שאם קצץ מותר. עכשיו על מה חולקים? בית שמאי אומרים עד שיגיע לביתו, הכוונה לבית של המשולח, לבית של, של זה, סליחה, ששלחו לו את האיגרת, זאת אומרת יעשה את שליחותו לפני שבת, ולבית הלל אומרים לא צריך, מספיק שיגיע לבית הסמוך לחומה. על מה הם חולקים? אומרת הגמרא, ולא קצץ, הרי אמרנו שאם קצץ דמים מותר הכל. אלא אמר רב ששת, הכי כאמר. המחלוקת שלהם זה מה קורה אם הוא לא קצץ, ואם לא קצץ, בית שמאי אומרים עד שיגיע לביתו, ובית הלל אומרים עד שיגיע לבית הסמוך לחומה. זה במקרה שהוא לא קצץ לו דמים. אומרת הגמרא, ואמרת רישא אין משלחים, במקרה שקצץ אמרנו שמותר לשלח, במקרה שלא קצץ אסור לשלח בכלל. אומרת הגמרא, לא קשיא, הדקביע בידו במטה, הדלא קביע בידו במטה. עכשיו אנחנו ניתן סיכום טוב, מה זה קביע בידו במטה? אומרת הגמרא כזה דבר, אם יש דואר
אם יש בית דואר קבוע בעיר, אז ממילא אני יודע שמרגע שהנוכרי ילך, הוא יביא את זה לבית הדואר, אני יודע בדיוק מה המרחק, אני יכול לחשב את זה, ואת זה כדאי לעשות לפני שבת. מה קורה אם אין בית דואר בעיר? אומרת הגמרא, מה שכתוב שאין משלחים בלא לקצוץ, זה כשאין בית דואר בעיר. אבל כשיש בית דואר בעיר, מותר לשלח גם כאשר לא קצץ, כל זה לשיטת בית הלל. אבל לשיטת בית שמאי, כך או כך אסור לשלח עד שיעשה שליחותו הגמורה. הכוונה יביא את הדבר עד לאותו איש שמשתלח אליו. תנו רבנן, אין מפליגים בספינה פחות משלושה ימים קודם לשבת. הרבה סיבות נאמרו בדבר, אחת הסיבות המעניינות היא משום עונג שבת. אדם, אם הוא יכול להפליג רק ביום חול, עדיף, כיוון שההפלגה בספינה אינה עונג שבת. כדאי להסתכל כאן ברש"י, הוא מסביר כאן את המילה הפלגה. הפלגה זה או משום מלשון הפלגה מהיישוב, הרחקה ממקום יישוב, או שאמצעו של ים נקרא פילגוס, או בלשון לעז פילגה אומר רש"י, ולכן זה נקרא הפלגה. אז אין מפליגים בספינה פחות משלושה ימים קודם לשבת. באמת דברים אמורים לדבר הרשות, אבל לדבר מצווה שפיר דמי, אם זה סתם לצרכיך עשו, אם זה לדבר מצווה, מותר, הוא פוסק עמו על מנת לשבות, ואינו שובט דברי רגע. כמובן, הוא צריך לסכם מבעל הספינה, שבשבת הוא לא ייסע בספינה, כדי שיהיה לו עונג שבת, כדי שלא יחלל עליו שבת או משהו כזה, אבל גם אם הוא לא שבת, אין בכך כלום, ואינו שובט הכמובן, גם אם לא שבת בעל הספינה, היהודי לא עשה שום איסור. זה דברי רבי. רבן שמעון בן גמליאל אומר, אין לא צריך, לא צריך לסכם עם בעל הספינה שום דבר, הוא מותר לך בתור נוסע להפליג בספינה בשבת. אומרת הגמרא, ומצור לצידון, שזה מרחק של יום אחד בלבד, אפילו בערב שבת מותר. ומסבירים כאן שהיום השוק בצידון היה ביום שישי, ועל כן התירו להפליג לצידון ולחזור, כיוון שזו הפלגה שהיא קצרה. תנו רבנן, אין צרים על עיירות של נוכרים פחות משלושה ימים קודם לשבת. שוב, יש כאלה שאומרים שזה מדין עונג שבת, וכמובן אפשר גם להסביר משום חילול שבת. ואם התחילו, הם מפסיקים. עדיף אם יש לך לתכנן את המבצע או את המלחמה בצורה כזאת שהיא תתחיל מוקדם כדי שאתה תסיים מלחמת שלושת הימים, אז אם כן מותר, עדיף שתתחיל אותה כמה שיותר מוקדם שלא תיכנס לשבת. אבל אם התחילו, אפילו באיסור יש כאלה שמסבירים, לא מפסיקים. ובכן היה שמאי אומר, אדרידתא אפילו בשבת. מה שנאמר שאתה צריך לכבוש את העיר, אדרידתא עד שאתה תכבוש לגמרי, אדרידתא, הכוונה היא אפילו בשבת. אמר רבן שמעון בן גמליאל, נוהגים היו, כפי שראינו לגבי שליחת הבגדים, אז רשב"א גמר שנוהגים היו בית אבא, שהיו נותנים כלי לבן לכובס נוכרי שלושה ימים קודם השבת, כדי שהוא לא יעשה את זה בשבת. אומרת הגמרא, אמר רבי צדוק, אמר רבי צדוק, כך היה מנהגו של בית רבן גמליאל, שהיו נותנים כלי לבן לכובס שלושה ימים קודם השבת, וצבועים אפילו בערב שבת. צבועים מתכבסים מאוד מהר, אבל לבנים זה לוקח הרבה זמן. לכן, את זה שלושה ימים, ואת זה אפילו בערב שבת. ומדבריהם למדנו שהלבנים קשים לחפשם יותר מן הצבועים, כמו שאמרנו. אביי, הוייב ליהו מנה דצביע לקצר. אביי הביא לאותו קצר, הכוונה היא כובס, הביא לו בגד צבעוני. אמר לי, כמה בית תלווה? כמה אתה רוצה שאני אשלם לך על הכביסה? אמר לי, כדחיבה, בדיוק כמו שמשלמים על הלבן. אמר לי, כבר קדמוך הרבנן, איך אתה רוצה אותו סכום? הרי רבנן אמרו שלחבס בגדים לבנים לוקח הרבה זמן, לפעמים שלושה ימים, ואילו צבעונים אפילו בערב שבת, סימן שאתה צריך להוריד לי מהמחיר, לא כמו הלבנים, על הצבעונים. אומרת הגמרא, אמר אביי, היי מאן דיאיב מאנה לקצר, עוד טיפ, עצה, לגבי מתן כלי לכובס, למכבסה. אז היי מאן דיאיב מאנה לקצר, מי שנותן כלי, בגד, כוונה כאן בגד לכובס, במשחה נייטיב לי ובמשחה נשקול מיני. הכוונה היא במידה, תמדוד בדיוק את אורך הבגד שאתה נותן לו ואת אורך הבגד שאתה קיבלת בחזרה לאחר הכביסה. למה? דאיתפי, אפסדי, דמטחי, אם פתאום אתה רואה שהבגד נמתח, הכוונה היא, הוא הפסיד אותך, הבגד כבר לא באותו אורך, הוא פתאום הרבה יותר מתוח והרבה יותר רחב, דבר שלא יפה ולא מתאים. לעומת זה, איבצי, רפסדי, דקרצי, הבגד יתכווץ בכביסה. אתה צריך שהכובס שלך יהיה מדויק, שהבגד לא יתרחב ולא יתכווץ בכביסה. ושווין אלו ואלו שטוענים, ראינו את זה במשנה,
בי"ח עמוד א', שטוענים קורת בית הבד לעיגולי הגת. למה שם הם התירו? למה מותר שם לענבים או הזיתים שכבר התרסקו, מותר לטעון עליהם עיגולי הגת או עיגולי הבד, שמן או זיתים, או שמן סליחה, או יין שיוצא מהגפנים? אומרת הגמרא, למה זה מותר? הרי כל השאר אסור, למה בזה שווין שמותר? אומרת הגמרא, מה ישנה כולו דגזרו בבית שמאי? ומה ישנה קורות בית הבד ועיגולי הגת דלא גזרו? למה יש הבדל? הנחתי יעבדו בשבת מחייב חטאת, גזרו בית שמאי ערב שבת עם חשיכה. קורות הבית הבד ועיגולי הגת דאי עבד להו בשבת לא מחייב חטאת, לא גזרו. אומרת הגמרא, כיוון שהם כבר מרוסקים, ובעצם גם אם היית עושה את זה בשבת עצמה, מלאכת דאורייתא לא היית עובר, כיוון שהם כבר מרוסקים, ממילא התרנו לעשות את זה בערב שבת. אבל כל השאר, לשיטת בית שמאי, ואולי גם לשיטת בית הלל, אם היית עושה את זה בשבת עצמה, גם לשיטת בית הלל, אם היית עושה את זה בשבת עצמה, היית מתחייב לשרוד יום הסמנים, וכו' וכו', לתת הצמר ליורה, כל זה מחייב אותך בשבת, בחטאת, אז בערב שבת, אסרנו, כך אומרים, בית שמאי. אומרת הגמרא, מן תנא דקולמידי דעתי ממילא שפיר דמי. מי זה התנא הזה שאומר שכל דבר שבא ממילא הוא מותר מראש הדעה הזאת? אמר רבי יוסי ורבי חנינא, רבי ישמעאלי, השיטה היא של רבי ישמעאל. מאיפה יודעים את זה? דתנא משנה. השום, זה משנה מסכת עדויות. השום והבוסר והמלילות, אומר רש"י כאן, הבוסר זה ענבים שבתחילתם הם דקים, מוציאים משקים מאוד מאוד מחמיצים בתחילת בישולן. ענב שעדיין לא יבשיל, יוצא ממנו משהו מאוד חמוץ, וזה טוב לבשר. אותו דבר לגבי מלילות שלא התבשלו כל צורכן, זה חיטים, שיבולים, שלא התבשלו כל צורכן, אז אם הוא מרסק, את המשקה עזב בהם, אפשר לטבל בו, זה דברים שלא נשלם בישולם. אומרת הגמרא, אם הוא ריסקה מבעוד יום, רבי ישמעאל אומר, יגמור משטח שח. אם הוא התחיל כבר, וזה קורה ממילא, מותר לו להמשיך ולגמור בשבת משטח שח. ורבי עקיבא אומר, לא יגמור, רבי עקיבא חולק ואומר שלא יגמור. רבי אלעזר אמר, רבי אלעזר לא מסכים שזה רבי ישמעאל, אלא רבי אלעזר. הכוונה היא לרבי אלעזר שהיה לפניו, רבי אלעזר הראשון, רבי אלעזר בן פדת שהוא המורה, ואילו רבי אלעזר זה רבי אלעזר בן שמוע. זאת אומרת, רבי אלעזר בן פדת המורה אומר שמי שאמר שכל דבר שממילא הוא מותר הוא רבי אלעזר בן שמוע. אומרת הגמרא, מאיפה יודעים את זה? שהם דתנן, כן, משנה בהמשך מסכתנו. חלות דבש שריסקן בערב שבת ויצאו מעצמן אסור, ורבי אלעזר מתיר. אם כבר הסקתי בערב שבת, עוד לפני שנכנסה השבת, ואני רוצה שזה ימשיך להתרסק, אומרת הגמרא, רבי אלעזר אומר שמותר, תנא קמא כאן אומר שאסור. אז הנה רבי אלעזר, הוא זה שאומר שכל דבר שממילא מותר. שואל הגמרא, ורבי יוסי בר חנינא, מה איתה מה לא אמר כרבי אליעזר? מה רע בהוכחה מחלות הדבש, שהן חלות מוצקות, שאני מרסק אותן כדי שיצא דבש? למה זאת לא הוכחה טובה שהנה רבי אלעזר הוא השיטה שאומרת שכל דבר שקורה ממילא מותר לי להמשיך ולעשות בשבת? אומרת הגמרא, אמר לך התנו דמעיקר האוכל ולבסוף האוכל. במקרה שלו של השום, של המלילות, של הבוסר, גם אחרי הריסוק זה אוכל. אז אם זה בהתחלה אוכל, בסוף אוכל, לכן מתיר כאן רבי ישמעאל. אבל אולי אם זה בהתחלה אוכל ובסוף זה נוזל, זה משקים, אולי אז יהיה אסור. הכה דמעיקר האוכל ולבסוף, כן, והשתה משקה, אולי יהיה אסור. ורבי אלעזר אמר לך, השמעינני לרבי אלעזר, דאפילו זיתים וענבים מהמשארי, למה? דהקי אתה רב הושעיה מן הארדיה, אתה ואייתם מתנית בידי. כשהגיע רב הושעיה מן הארדיה, הוא הביא ברייתא ביחד איתו. מה כתוב בברייתא? זיתים וענבים שריסקה מערב שבת, ויצאו מעצמם אסורים, רבי אלעזר ורבי שמעון מתירים. זאת אומרת, כתוב בברייתא מפורש, שגם באוכל, בסופו אוכל מותר. בקיצור, רבי אלעזר זה שיטה יותר שלמה, גם אוכל בסופו אוכל מותר, גם אוכל בסופו המשקים מותר. אם כן, למה הוא לא אמר כשיטתו? ורבי יוסי בר חנינא, ברייתא לא שמע עליה. זאת אומרת, כיוון שהוא לא שמע את הברייתא ואולי לא קיבל אותה, ממילא הוא לא יכל להביא את זה כהוכחה. ורבי אלעזר, מה הייתה לו לומר כרבי יוסי ורבי חנינא? אז למה, מה רע במה שרבי יוסי ורבי חנינא אומר שתחילתו אוכל, סופו אוכל, זאת ההוכחה שממילא מותר?
אמר לך לוית מרלה, אמר רבי ברכה חנינה, אמר רבי יוחנן, במחוסרים דיחה, דחו לעם לא פליגי, שאסור. מחוסרים דיחה הכוונה היא שכמעט ולא התרסקו. אז זה בוודאי שזה אסור, כיוון שהכל נעשה בשבת, זה ודאי דבר שאסור. לעומת זה, כפליגי במחוסרים שחיקה, טוב, כבר דחת אותם, קצת קטשת אותם, עכשיו אתה רוצה להכניס אותם לשלב שני לשחיקה יותר קשה. בעיקרון השלבים הם ריסוק, דיחה ושחיקה. אז פה זה אחרי הדיחה, לפני השחיקה. זה כבר דבר שהוא נעשה ברובו, ולכן ההמשך הוא לא כל כך חשוב. והננמי כמחוסרי דיחה דאמו. הורה רבי יוסי בר חנינא כרבי ישמעאל. זאת אומרת, למה רבי אלעזר לא אמר כרבי יוסי בר חנינא? כי הוא טוען ששם במשנה של מלילות וכולי, זה מחוסרים דיחה, ובזה כולם יודעים שאסור, ולכן הוא לא יכול להביא את זה כהוכחה. אומרת הגמרא, הורה רבי יוסי בר חנינא כרבי ישמעאל. הוא הורה כשיטתו, שדבר שהתחיל ממילא מותר. שמן של בדדים ומחצלות של בדדים. הבדדים זה מי שעובד בבית הבד, הוא בדד. מי שעובד בבית הבד, הבד, הוא מקבל גם איזה שהם, השכר שלו הוא חלק מהשמן שיוצא. השמן שמתקבץ בדפנות בית הבד, זה השמן שהולך לבדד, למי שעובד בתוך בית הדד. אז מה קורה? האם הוא מוקצה או שהוא מותר? שמן של בדדים ומחצלות של בדדים ששמים על גבי הזיתים, רב עשר, משום מוקצה הוא שמואל שרי. שמואל התיר הרבה מאוד בענייני מוקצה, ורב עשה הרבה מאוד, עד כדי כך שהדמרה אומרת שלרב איתלי מוקצה, ולשמואל ליתלי מוקצה, אין לו דין מוקצה. עכשיו, לא הכוונה שאין לו בכלל, אלא הוא מאוד הקל בזה, כמו שנראה. הלקרחי דזוזי, רב עשה, ושמואל שר. הקרחי של דזוזי, הוא מסביר כאן רשי, שזה זוג של מחצלות, שמכסים בהם את כל הסחורה של הספינה. ונקראים, הוא מסביר כאן בדיוק למה הם נקראים ככה, האם הם, אז המחצלות הללו, לא הסחורה שוודאי אסורה, אלא המחצלות, האם הם מוקצה או לא מוקצה. אז עוד פעם, רב עשר ושמואל שרי, רב עשר ושמואל התיר. אמר רב נחמן, עז לחלבה, רחל לגזעתה, עז שעומדת בשביל החלב, רחל שעומדת בשביל הצמר שלה, תרנגולת לביצתה, תורי דרידיה, שור לחרישה, תמרי דאיסקה, תמרי שעומדים להוליכם לסחורה למקום אחר, אומר רש"י. רב עשר ושמואל אמר מותר, אותו דבר, שמואל מקל מאוד בענייני מוקצה ורב אוסר. וכמיף לגי, בסיפה שם, בפלוגתא דרבי יהודה ורבי שמעון. שמה, אומר רש"י, לרבי יהודה איתלי מוקצה, שאסור לשוחטן ביום טוב, אלא אם כן הזמינה מבעוד יום, לרבי שמעון שרו. זאת אומרת, אם אתה לא הזמנת את אותו דבר מבעוד יום, הוא כולו מוקצה, כיוון שאסור לך לשחוט אותו. לעומת זה, רבי שמעון אומר, מה פתאום? למרות שלא הזמנתי, כיוון שהוא עומד לאכילה ממילא, הרי הוא מותר, וזוהי מחלוקתם כאן. הר תלמידי, הר תלמידה, אותו התלמיד, דאורי בחרטה דארגיז, חרטה דארגיז זה שם של מקום, כרבי שמעון. הוא הורה כמו רבי שמעון, הרי אנחנו יודעים שההלכה היא כרבי שמעון. הוא אומר את הגמרא, שמתי רב אמנונה. הוא אומר את הגמרא, נידה אותו רב אמנונה. שאת הגמרא, למה? והיה כרבי שמעון סביר עלן. הרי אנחנו גם סוברים כרבי שמעון שההלכה כמותו. למה נידו את אותו תלמיד? באטרי דרב לא הביא בא אלי מיבדחי. הוא אומר את הגמרא, הרי הוא היה במקומו של רב. ורב הרי עשה וחלק על שיטתו של רבי שמעון. אם כן, במקומו לא היה צריך לפסוק כנגד רב. הנטרי תלמידי, אחד מציל בחד מנה, אחד מציל בארבע וחמש מנה, וכמיף לגי בפלוגתא דרבא בר זבדא ורב הונא. טוב, זה אנחנו נגיע בעזרת השם לקראת סיום המסכת, אבל המחלוקת כאן עוסקת בכמה אוכל, כמה מותר לי להציל כאשר יש דלקה בבית. האם מותר לי להציל רק מזון שלוש סעודות, שזה מה שאני צריך לשבת, או שמה מותר לי להציל כמה שיותר. עכשיו יש שתי דעות, אנחנו נגיע לשם באריכות, אבל נגיד כאן בקצרה, רב הונא ורב בר זבדא. אחד אומר, מותר לך לקחת כלי גדול ולשים בתוכו כל מה שאתה רוצה, כי הרי המאמץ הוא מאמץ לך, אתה לוקח כלי, מוציא אותו החוצה, אפילו 100 מנות מותר לך לשים בפנים. לעומת זה, מישהו אחר אומר, עדיף לך לקחת כמה כלים, שים בכל אחד 3 מנות, ואחרי זה את כולם שים בכלי אחד. כיוון שהעניין זה הכלי, ולא הכמות העניין שוב, זה הכלי והכמות שלו, ולא כמה כלים אתה לוקח. לכן אומרת הגמרא, כל אחד נהג אחרת, אחד לקח כלי אחד מלא בהרבה מאוד דברים, ואחד לקח כמה כלים שבכל כלי יש מזון שלוש סעודות, ובסוף שם את כולם בכלי אחד ולקח החוצה. זוהי שיטה, אלה השיטות, אנחנו נראה בעזרת השם, באחד הפרקים האחרונים של המסכת. אומרת המשנה, אין צולין בשר, בצל וביצה, אלא כדי שיצולו מבעוד יום. זה כדי שהוא לא יבוא בפשטות לחטות בגחלים. אומרת הגמרא, הם נותנים פת לתנור עם חשיכה ולא חררה על גבי גחלים. חררה זה מין עוגה שעושים אותה על גבי הגחלים.
אלא כדי שיקרמו פניה מבעוד יום. אם הפנים שלה כבר הם הושחרו קצת, הוא לא יבוא לחטות בגחלים, כיוון שהיא כבר מוכנה. רבי אליעזר אומר, כדי שיקרום התחתון שלה, הוא דורש שיקרום התחתון ולא העליון, הגמרא תסביר מה מחמיר ומה מקל. משלשלין את הפסח בתנור עם חשיכה, למרות שסתם לצלות אמרנו שאסור. בפסח, כיוון שמדובר בבני חבורה, אחד מהם יזהיר את חברו ולכן זה מותר. ומאחזים את האור במדורת בית המוקד. בית המוקד הייתה לשכה גדולה שהכהנים היו מתחממים שם באש, וכהנים זריזים הם, ואנחנו לא חוששים שהם יבואו לחטות בגחלים. ובגבולים, כדי שתאחוז האור ברובו, זאת אומרת, בגבולים אני לא מרשה להדליק אש לפני שהאור אוחזת ברובו, כדי שלא יבוא לחטות בגחלים ולהבעיר. רבי יהודה אומר, בפחמים בכל שהוא, פחמים הרי לא צריכים עברה נוספת, ברגע שהם דולקים, הם כבר חמים, ולכן בפחמים מותר, ברגע שהם נדלקים, מותר להדליק אותם ממש בערב שבת, והם הולכים ודולקים כל השבת כולה. עד כאן.